והוא? מי זה ההוא? סג. סג, זהו. חזק. חזק וברוך לכבוד הרב, יישר כוח גדול, יזכה להגדיל תורה ולהאדיר. רבותיי, השיעור הזה יהיה לרפואת האחיין שלנו, אביתר בן שרה שרית, ולעילוי נשמת אישה בת אסתר. רוח השם תנחנה בגן עדן. רבותיי, אנשים מגיעים לכל מיני מקומות, אם זה בחגים, אם זה בשבתות, מועדים, כל מיני זמנים כאלה, שאנחנו מגיעים לכל מיני אירוח, השתבח שמו, תודה. ואתה יודע, פותחים לך ככה, השתבח שמו שולחן, ויש שם את המקדש, המברך, הבוצע על הלחם. אתה אין לך סבלנות, אתה רואה הרבה אנשים בסעודה נמצאים, עד שיגיע אליך הלחם, ואתה רואה את העדים שלא עולים, ואתה אומר, תשמע, אני כבר רוצה להתחיל לאכול. האם מותר לאכול לפני הבוצע, או שאסור לאכול לפני הבוצע? האם יש עניין להקדים את הבוצע, שיתאם ראשון מהקערה, שהוא ייקח אוכל ראשון, או שאין כס דבר? האם הבוצע צריך להמתין, מרגע שהוא אומר, המוציא לכם מן הארץ עד שהוא תואם, עד שיכלה אמן מפי העונים, מפי השומעים, או שאין כזה דבר? האם מותר לתת מאוכל שנמצא על השולחן לבעלי חיים? לגוי, לחתול, לכלב, כולם שווים. גוי, חתול, כלב, עכבר. מותר לתת או שאסור לתת? כל הדברים האלה בעזרת השם היום, נשתדל לעסוק בהם בשיעור הזה, עד כמה שנספיק. אז בראש ובראשונה, בראש ובראשונה נפתח בדברי הגמרא. כן. לתת לו לאכול? טוב, הוא לא גוי. טוב, זה משהו אחר, כן. השולחן ערוך מביא, לא לתת לו רק אם אתה יודע שהוא מברך. אם לא, אתה מכשיל אותו. אבל אם זה, כשם הכתוב, הפרי מגדים נראה לי מביא, שאם הבן אדם עושה את זה מחמת אונסו, הוא מחמת אונסו, אתה יודע, עולה חדש, לא יודע לברך. לא עושה את זה להכעיס. או תגיד למשל, אתה נותן לו בתורת צדקה. זה מותר. אבל אם הבן אדם לא מברך, זה טוב. הגמרא בברכות ממזיין. הגמרא אומרת, השולחן ערוך גם מביא את זה להלכה, אומרת הגמרא, אין המסובים רשאים לטעום מהלחם עד שאיתם הבוצע. יש את הבוצע, זה באופן כללי זה בעל הבית, הוא תופס את הלחמים, אם זה ביום חול, לחם רגיל, אם זה בשבת או ביום טוב בחגים זה לחם משנה, ואנחנו השומעים שיוצאים ידי חובה מברכתו לא רשאים לטעום עד שיתאם הבוצע, עד שיתאם הבוצע. אבל מה הדין אם הבוצע רוצה לחלק, הוא לוקח את הלחם שלו והוא מחלק אותו ככה לחתיכות קטנות, מחלק לכולם, והוא איתם ראשון, אין בעיה. אבל קודם כל הוא חילק לכולם. האם הדבר הזה מותר, או שיש בזה משום הפסק? בוא נתחיל שלב שלב. אמרנו שקודם כל אסור לאף אחד מהציבור לטעום עד שאיתם הבוצע. נכון? עד שאיתם הבוצע. אומר, מביאים את זה פה הדרישה, הדרישה אומר, וגם כף החיים מביא את זה, גם אם הוא ייתן רשות, הוא יגיד, רבותיי, אני מסכים לכם לטעום לפניי, לא מענה. מי טועם ראשון? מי שבצע על הלחם. עכשיו, יש שאלה, אם מותר לו לחלק את הלחמים לכולם, ולהגיד להם, ראה חבר'ה, לא טועמים עד שאני טועם. אבל עצם החלוקה של החתיכות לחם לכל הציבור, האם החלוקה הזו מותרת, או שיש בה משום חשש הפסק בין הברכה לטעימה? דעת הרמה בשם התוספות שאין שום בעיה. למה? היות והכל זה מעניין הסעודה, אז אין בזה שום הפסק. אז בעל הבית רוצה לחלק לכולם את החתיכות. אז לא יהיה לכם לחם הפנים. למה? בהתחלה הוא בוצע לחם שלם, מחלק, ואז הוא תואם. אחרי שהוא חילק להם, הוא תואם, הם תואמים. זה דעת הרמה. אתה אז אומר, מה פתאום? אם הם היו
אוכלים את זה מיד. אני מבין, הכרשתי. למה? כי אתה בעצם גורם להם להסמיך את הברכה לטעימה. אבל אם הם לא רשאים לטעום עד שאני הבוצע איתם, איך אפשר לעשות כזה דבר? זה הפסק. לכן לדעת התז, הדבר אסור, וכך גם מביא בכף החיים ועוד מהפוסקים. אז זה ההלכה שצריך לדעת. כשאנחנו יושבים בשולחן, כבר נחלק בין ימי חול לשבת, אבל כשאני שומע, בוא נתחיל מיום חול, אני שומע את הבוצע שהוא מוציא אותי ידי חובה, אפילו ביום חול, אני יושב עם הסנדוויץ' שלי, והוא יש לו את הכיכר לחם השלם שלו, אני יוצא ממנו ידי חובה, אסור לי לאכול לפני שהוא טועם. למה? כי אני זקוק לברכה שלו. אבל, אומר השולחן ערוך, אם לכל אחד יש כיכר שלם, לא שיש לי, כמו שאמרנו עכשיו, סנדוויץ' ביד, אלא יש לי לחמנייה שלמה, והוא יש לו לחמנייה שלמה, והוא הבוצע. האם אני רשאי לאכול לפניו? אומר השולחן ערוך, כן. למה? כי בחי גוונה, בציור הזה, אני לא זקוק ללחם שלו, כי יש לי לחם שלם. ברגע שיש לי לחם שלם, אז מצוין, אני לא זקוק לו, ולכן אני יכול לטעום לפניו. אבל אם המדובר הוא בשבת ויום טוב, במועדים, הנה עכשיו מגיע לנו פסח, אז חייב ביום טוב ובשבת לאכול לחם משנה, נכון? מאיפה למדנו את זה? אכלו היום, כי שבת היום להשם, היום לא תמצאו בשדה. היום, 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 שלוש פעמים, מכאן למדנו חיוב ללחם משנה, נכון? בשבת וביום טוב, גם יום טוב נקרא שבת. לא, זה שלוש סעודות, שבכל הסעודה חייב שיהיה לחם משנה. שם התורה מדברת על מה שירד להם המן, וירד להם כפול, מכופל, נכון? ומזה שכתוב שלוש פעמים היום, למדנו שבשלושת הסעודות של שבת צריך לאכול לחם משנה. אז אם אתה נמצא עכשיו בסעודה של שבת, או בסעודה של יום טוב, פה אתה זקוק למברך. למה אתה זקוק למברך? כי אתה צריך לאכול לחם משנה. עכשיו שימו לב טוב, רבותיי, הרבה אנשים טועים בזה, וזו הלכה מאוד מעניינת. הלכה מאוד מעניינת. אנחנו יושבים בשולחן שבת. עכשיו, אתה יודע, הבוצע לפני כן מחלק לכל אחד לחמנייה. אם זה היה ביום חול, אז אין עניין של לחם משנה. הוא מברך המוציא לך מן הארץ. אני שומע את הברכה, עונה אמן, אוכל מהכיכר שלי לפני שהוא יביא לי, לפני שהוא... לא אכפת לי, כי אני לא זקוק לו, אפילו לפני שהוא טועם, כי אני לא זקוק לו בכלל. אבל, שימו לב טוב, מה קורה בשבת? בשבת ויום טוב וימים טובים ומועדים, שיש חיוב לעשות לחם משנה. פה אסור לי לאכול לפני שהוא טועם. ולא רק לפני שהוא טועם, לפני שאני טועם מהלחם שלו. פעם שמעת על זה רבי משה? שולחן שבת. אתה מחלק לילדים, לנכדים, אתה מחלק להם לחמים? כל אחד יושב עם לחמנייה אחת. אסור לו לאכול לפני שאתה אוכל, ולא רק לפני שאתה אוכל, לפני שאתה מביא לו שיוכל מהלחם שלך. למה? כי בשבת יש חיוב לאכול מלחם משנה. הוא יכול לקחת את שלו, של החבר. כן. מעולה, מצוין, יפה מאוד, פתרון קלאסי. אם יש לך לחם משנה, אז ממילא אתה גם לא זקוק לבוצע, לכן אתה יכול לאכול לפניו, ואתה גם לא זקוק לאכול דווקא מהלחם שהוא בצע עליו. אני שבאים לחתנים, כן? מצוין. האמת, לא, לא, אני אגיד לך מה, בחגים, בחגים, הנה עכשיו פסח במיוחד, נכון, אני אגיד לכם, אצל חמי וחמתי, ככה נוהגים. חג שני, אנחנו נוהגים ללכת לשם, אה? למה הולכים לשם חג שני? יש שם מופלטות, מאוד טעימות, משהו, משהו יוצא מהכלל. עכשיו, אנחנו הולכים לשם, עכשיו, אתה יודע, אתה מתארח, זה הרבה סועדים יש בשולחן, ו... לא תמיד, יש לך סבלנות, ואתה יודע, זה גם לוקח זמן. אז שם מחלקים לכל אחד לחם משנה, וכל אחד עושה לעצמו. אז זה הכי טוב. למה? כי אז אתה לא מסתבך, אתה לא צריך את הלחם של בעל הבית, ואתה גם יכול לטעום לפניו. אבל בתים שלא עושים את זה, זה הלכה שמצויה כמעט כל שבת, צריך לשים לב לנקודה הזו. הרבה אנשים אין להם סבלנות, וזה בסעודה גדולה, שיש שם, אני יודע, איזה אדמור, איזה רב גדול, והוא עושה המוציא לחם מן הארץ, ואז הוא מתחיל לחלק. עד שזה מגיע אליך, אתה נמצא בסוף השורה, כבר יורד לך רוק, לא רק מפה, גם מהאף התחיל לרדת, ואתה רוצה כבר לקחת איזה חתיכת לחם לאכול, אסור לך. זה לא קורה. הם הולכים בבית, הם הולכים
כן, טוב, בסדר. העיקר הרעיון. עוד אומרת הגמרא, רבותיי, והשולחן ערוך מביא את זה להלכה, אומרת הגמרא, אין הבוצע רשאי לטעום עד שיכלה אמן מפי רוב העונים. למה? אני בעצם בא להוציא אותם ידי חובה, רבי משה. איך זה עובד? אני עכשיו הבוצע. אני עכשיו מברך על הלחם, אני מוציא ידי חובה את השומעים. עכשיו האמן שהם עונים, זה לא חלק תלוש מהברכה, זה חלק מחובר לברכה, יפה מאוד. לכן אני צריך להמתין. אני שומע מהם את האמן, ולאחר מכן אני רשאי לבצוע, אבל אסור לי לבצוע לפני שתכלה אמן מפי רוב העונים. למה אני אומר רוב העונים? כי להמתין על מיעוט העונים, אלה שמעריכים, הגמרא אומרת שכל המעריך באמן יותר מדי הוא טועה. לא מעריכים באמן יותר מדי, ולכן אם הם מעריכים או שלא הספיקו לענות, הבוצע לא חייב להמתין להם, אבל אם הם נורמלי, אתה יודע, עונים כמו שצריך, הבוצע חייב להמתין. סעיף מפורש בשולחן ערוך, סעיף ט"ז. עוד אומרת הגמרא, מגישים עכשיו לארוחה, הרבי משה, מגישים את האשפלו, הנה התעורר, או מגישים את מה? את הגונדי, את הקוקו סבזי, קוקו בבי, כל אחד מה שמגיש. עכשיו, מי קם ראשון לאכול? הרב יעקב, מי נוטל ראשון מהשולחן? אתה מגיש צ'ונט בשבת, לא? מי לוקח ראשון מהקערה? מי? דבית. מי לוקח ראשון מהקערה? אומרת הגמרא, מי שבצע על הלחם, או זה שהיה בוצע, או זה שכיבדו אותו. בדרך כלל מכבדים את האדם הגדול שבסעודה, גם בזה דרך אגב תדעו שיש דיני קדימה. זה לא עכשיו מי שרוצה בא נוטל מברך. להכל יש סדר. תראו, היהודים, אנחנו, ברוך השם, יש לנו הכל סדר. מי בוצע, איך בוצע, מתי בוצע. יהודי לא חי בהפקירות. אפילו לקשור את הנעליים, יש לך הלכה. שים ימין, שים שמאל. תקשור שמאל, תקשור ימין. גם בחליצה, להכל יש הלכות. אין דבר שאין לו הלכה. אפילו אתה רוצה לפהק, אתה רוצה לגהק, אומרים לך, שים את היד על הפה, שולחן ערוך מביא. כן? כן. נו, בכבוד. כן? יפה מאוד, למה? כי זה לא קשור לנעילה שכתב השולחן ערוך. יפה מאוד, יפה מאוד. טוב. יפה. אז מי, חבר'ה, מי הולך לקחת מהקערה ראשון? זה שבצע על הלחם משום כבודו, הוא לוקח מהקערה ראשון, כיוון שנתנו לו כבוד לבצוע ולהוציא את כולם ידי חובה, אז גם ראוי לכבד אותו שיפשוט ידו לקערה תחילה. עוד אומרת הגמרא, ושימו לב טוב, רבותיי, הרבה פעמים בשבת אתה נמצא רחוק מהבוצע. הבוצע מה עושה? זורק לך את הלחם. לחם לא זורקים. יש, השולחן ערוך דיבר על זה בקוף עין א', כמדומני, אין לי את זה פה, אבל בקוף עין א', השולחן ערוך דיבר על זריקה. אסור לזרוק מאכלים. אם זה מאכל שנמאס כשאתה זורק אותו, ודאי שאסור. אבל יש מאכלים שלא נמאסים כשאתה זורק אותם. למשל, חיטים. חיטים קשים, כליות, אגוזים, היו נוהגים לזרוק על החתן. אני בחתונה שלי, סבתא שלי גם כן זרקה חיטים, אז אני זוכר שגיסי צעק, למה של סוגת? תביא את מאיה, לא הסוגת. זורקים חיטים לפני החתן, לפני הקלה, כדי שיתברכו, שיהיה להם ברכה, שפע, כן? עושים את זה לסימן המילטה. או, יפה מאוד, מצוין, בפסח. ראינו כזה דבר, בפסח. מנקים את השטריימל, אם יש אשכנזים ששומעים את השיעור, לנקות את השטריימלים. למה? כי החתן זורקים עליו חיטה, ואז זה צונח לך בתוך הצלחת מרק. אם הקני דלך, נהיה לך שם חרמז הלך, לא קני דלך. מה זה? זה נהיה חמץ, זה מחמיץ. קרפלך, נכון? איך הם אומרים? קרפלך, זה נראה לי זה שלהם. אין פה היום אשכנזים. הקרפלך, נכון? הנה. מה זה הקרפלך? חמץ. גמרנו, אתה רואה? מהשטריימל, נהיה שם קרפלך, הכל נהיה חמץ. לכן צריך לשים לב לנקות את השטריימל לפני. עכשיו, למה אני מקדים את כל זה? כי הרמב״ם אומר, רבותיי, שימו לב טוב, לא נותנים לחם ביד של בן אדם. לא נותנים לחם ביד של בן אדם. למה? הגמרא אומרת שזה יפה מאוד. לאבלים נוטלים ביד, פרסת ציון בידיה.
נותנים לו ביד, למי? למי שהוא אבל חס ושלום. אז כדי שלא לתרע מזלה, לא נותנים לו ביד. תראו, אנחנו עושים הרבה דברים, שבן אדם לא יהיה לו חס ושלום מזל רע. מוצא שבת מה אנחנו עושים? דברים לסימן טוב. מסתכלים בסרטוטים, הרמה אומר, להסתכל בסרטוט של הידיים כנגד הנר, שאומרים בורא מאורי האש, סימן לברכה. מי שרוצה ברכה, שיסתכל בסרטוטים של הידיים. סימן לברכה. יש כל מיני דברים שאנחנו עושים כסימן המילתא, כדי שיהיה סימן טוב. ראש השנה, נכון? ראש השנה אנחנו אוכלים כל מיני דברים, ואומרים שנהיה לראש ולא לזנב, שתזכור לנו ותאחל לנו, ויהיה לנו שנה טובה, מתוקה, כדבש, כרימון, נהיה מלא מצוות, כל זה לסימן. מסתכלים, כן, הוא צודק. מה שהוא אומר, נתקן רגע משהו קטן. המצווה היא, אנחנו מסתכלים עם הציפורניים שמים, כדי להבדיל בין ציפורן לבשר, זה לראות, כי הגמרא אומרת, אין מברכים על הנר עד שיאותו לאורו, עד שיהיה בן אדם יכול ליהנות מהנר. מה השיעור שבן אדם יכול ליהנות מהנר? שיכול להבדיל בין הציפורן לבשר. אבל הרמה אומר, אם בן אדם רוצה גם להתברך, שיסתכל בסרטוטי כף היד. תסתכל על הסרטוטים. יש שם הרבה ככה, אתה יודע, כאלה, ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, שתכל בזה, סגולה לברכה. אז כל מיני דברים שאנחנו עושים לסימן המילתא, נכון? אז גם פה, כדי שלא יהיה חס ושלום סימן הפוך, שבן אדם נותן לו את הלחם הזה והוא לוקח אותו ביד, שלסימן, שיהיה לו סימן טוב, לא לתת ביד. מתי מותר לתת ביד? אפילו להבל? בשבת. למה בשבת נותנים ביד? כי בשבת אסור להראות אבלות שבפרסיה. בשבת לא מראים אבלות, לכן בשבת האבל הוא כמו כל אחד ואחד. דבר נוסף, אמרנו שלא נותנים ביד, בסדר? אז מה, יבוא בן אדם יגיד, תשמע, אז מה אני אעשה? אז אני עכשיו צריך להעביר לאו שיושב בסוף, עוד 30 איש קדימה, איך אני אעביר לו? הוא תופס את הלחם, מעיף. הרי למדנו שכליות ואגוזים מותר לזרוק באופן שזה לא נמאס. אם זה טוטים, אתה תזרוק טוט, או שתזרוק תמר, או דברים כאלה, אתה יודע, זה נופל, בופ, נהיה כמו עיסה בלוסה, הרסת, גמרת על הפרי, אז עשית ביזוי אוכלין. אבל אם אתה זורק דבר קשה, כמו כליות ואגוזים, כן, חיטים וכאלה, אתה זורק אותם, איך? אתה זורק אותם במקום שהוא יבש, לא מקום שיש בו, לא מקום שיש בו בוץ וכאלה, אז זה בסדר, זה נשמר שם. אבל אומר השולחן ערוך, לחם לא זורקים. לחם אסור לזרוק גם במקום שהוא נקי. שימו לב טוב, לחם לא זורקים בשולחן. למה? יש כמה טעמים. טעם ראשון, ביזוי אוכלים. הלחם זה דבר שהאדם חי על הלחם, נכון? כי לא על הלחם יחיה האדם, זה כתוב בפסוק, אבל הלחם זה דבר שהאדם חי עליו, כן? אז יש לו מעלה וחשיבות, ולכן אסור לזרוק את הלחם. דבר שני, אדוני, בירכת עליו, המוציא לחם מן הארץ, אין כבוד לזרוק חתיכה שבירכת עליה, לזרוק אותה בצורה כזאת. דבר שלישי, הפוסקים מביאים, אומרים, זה לא כבוד לזרוק. למי לא כבוד? לזה שמקבל. אתם יודעים, למי זורקים? למי זורקים? יפה מאוד. לכלבים, אתה נשאר לך עצמת, אתה אומר, זרוק, זרוק את זה לכלב. תזרוק, זורקים לכלב. לא זורקים על איזה אנשים שמהלכים, יפה מאוד. צריך להניח את הלחם. את הלחם אסור לזרוק. מצוין. ברוך אתה אדוני, אוהנו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. נכון, אסור להעביר עליו כערה, ואסור להניח עליו בשר חי, כדי שלא להמיס אותו, אמת, נכון. חברים, אני עכשיו נותן לכם כלל שהגמרא מביאה בראש השנה חפתת. ממש כלל שתיקחו אותו קדימה להרבה הרבה מקומות. הוא נוגע לממש המון רבדים שאנחנו נפגשים איתם, שזה נקרא ברכות הנהנין מצד אחד, דבר שני ברכת המצוות. למה הכוונה? מה זה ברכת הנהנים? לקחתי עכשיו כוס, בירכתי שהכל, לקחתי לחם, בירכתי המוציא לחם מן הארץ, לקחתי כוס יין ובירכתי בורא פרי הגפן, ברכות הנהנים, ברכות הריח, עצי, יסבה, מיני, שימו את זה בצד. יש ברכת המצוות, יש ברכת המצוות, על נטילת לולב, לשב בסוכה, כל ברכת המצוות, כל מצווה שאתה מקיים, יש לך ברכה. אני רוצה להוציא ידי חובה בן אדם שהוא לא מברך. הוא אין לו כוח לברך. אני אגיד לכם למה אני מקדים ואומר אין לו כוח, כי אם הוא יודע לברך, סליחה, בן אדם שלא יודע לברך, אם הוא יודע לברך זה נתון במחלוקת. בוא ניקח רגע סתם דוגמה.
בן אדם שרוצה לצאת ידי חובה בשמיעה. אני ישבתי, אני נהנתי לולב, ואני בא להוציא את חבר שלי. הוא לא מדבר מילה. אני רוצה עכשיו לברך על נטילת לולב, להוציא אותו ידי חובה. האם אני יכול או לא? זו שאלה בברכת המצוות. עכשיו נביא שאלה בברכת הנהנין. אני לוקח עכשיו את הכוס הזו, מברך שהכל נהיה בדברו, אומר לחכם יעקב, אני מוציא אותך ידי חובה. חכם יעקב לא רוצה לברך. אז אם אני עכשיו שותה ומוציא אותו ידי חובה, אין שום בעיה. אבל מה קורה אם אני לא נוגע בכוס הזו? אני אומר לו, חכם יעקב, יש לך ביד כוסתי? ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אני מברך. והוא שותה. דבר תקין או לא תקין? למה? אי אפשר, אז אני לא יכול לברך. אם אני בירכתי בבוקר על הלולב, עכשיו אני מגיע אליך ואתה לא יודע לברך, אני רוצה לברך ואתה תנענע. אפשר או אי אפשר? אתה חושב שאי אפשר. רבותיי, שימו לב טוב. אומרת הגמרא בראש השנה חפתת יסוד. קחו את היסוד הזה עכשיו ותראו איך אנחנו נפצח אותו ונפרוט אותו לכל מיני דוגמאות מעשיות. אומרת הגמרא יסוד לחלק בין ברכת המצוות לברכת הנהנין. כל המצוות, אומרת הגמרא כלל, אף על פי שיצא, מוציא. עוד פעם, כל המצוות כולן, אף על פי שיצא, מוציא. חוץ מהלחם, מהיין, מהפירות, מהריח, חוץ מברכות הנהנין, במילים אחרות. כל המצוות, אף על פי שיצא, מוציא, חוץ מברכת הנהנין, שאם הוא לא יצא, הוא יכול להוציא אותך ידי חובה, אבל אם הוא יצא כבר, הוא לא יכול להוציא אותך ידי חובה. למה? מה זה האפליה הזאת? מה? זה ברכת הנהנין? זה ברכת המצוות? למה יש ביניהם חילוק? אומרת הגמרא דבר מאוד פשוט. יש לנו כלל שאומר, כל ישראל ערבים זה לזה, נכון? ערבים זה לזה. מה זה אומר הכלל הזה שכל ישראל ערבים זה לזה? שימו לב טוב. רבי מיכאל, רבי אילן, לא קיים מצווה. אני ערב שהוא יקיים את המצווה. אבל פה החכם הזה לא שתה כוס מים. אני ערב לו שישתה כוס מים? לא, שלא ישתה. אף אחד לא חייב אותו לשתות. אתה רוצה לעשות צום? אשריך, תעשה צום. שנייה. ברכת המצוות אומרת הגמרא, אף על פי שיצא מוציא, למה? כי אני ערב לך לקיים את המצווה, אני ערב לך לקיים את המצווה וגם לך. רק שנייה אחת. אז היות ואתה עדיין לא קיימת את המצווה, אני רשאי לברך, אף על פי שיצא, מוציא אותך ידי חובה. אני... תקשיב, כן, כן. אני בא ומברך, ואני מוציא... רק שנייה אחת. רק רגע, נסביר הכל. אני בא ומברך, אתה תופס את הלולב מנענע, אתה יוצא ידי חובה. אבל בברכת הנהנין, שנייה אחת, ברכת הנהנין, אין סיכוי שאני לא יתפוס כוס שתייה ויברך שהכל, יברך ויוציא אותך ידי חובה. למה? אומרת הגמרא בברכת הנהנין, אין דין ערבות. לקיים את המצוות, כולנו חייבים. אתה חייב, הוא חייב, הוא חייב. זה כולם חייבים לקיים את המצוות. אבל ברכת הנהנין, נכון שאסור לך לאכול אם אתה לא מברך. כי הגמרא אומרת שכל הנהנה מהעולם הזה ולא ברכה, כאילו מעל בקודש השמיים, כן? גוזל את הקדוש ברוך הוא. נכון? שאתה חייב לברך, אבל אין לך חובה לאכול. יש לך חובה לברך אם אתה רוצה לאכול, אבל לאכול אין לך חובה, לשתות אין לך חובה. כיוון שאין לך חובה לאכול ולשתות, אז אני לא יכול לברך בשבילך בורא פרי העץ, ואתה תאכל תפוח בזמן שאני לא תופס תפוח. אבל בברכת המצוות, אף על פי שיצאתי ידי חובה, אני יכול לברך ולהוציא אותך ידי חובה, ואתה תנענע. ודאי, ודאי. אף על פי שיצא, מוציא, אפילו שיצאת כבר ידי חובה. יותר מזה, אפילו בלולב, יש מצווה ליטול פעם אחת, נכון? נטלת, יצאת ידי חובה. בתפילין תגיד, יש לך מצווה כל פעם לברך. למה? אם נכנסת לשירותים ויצאת, אם זה בית הכיסא קבוע, אתה צריך לברך בחזרה. אז שם תגיד, עוד אני מבין. אבל פה, חביבי, אני כבר יצאתי ידי חובה. אומרת הגמרא, אף על פי שיצא, מוציא. עכשיו, אחרי שלמדנו את הכלל הזה, בואו נתקדם הלאה. אני, כן, בכבוד. כן. כן.
כל ברכה שאתה בא לצאת ידי חובה, יש כלל. מה הכלל? ראשי תיבות שמיים, שומע, משמיע, יחד מכוונים. אני צריך להתכוון להוציא אותך ידי חובה, אתה צריך להתכוון לצאת ידי חובה, לשמוע את כל הברכה מההתחלה עד הסוף, כולל עניית אמן, ואתה יוצא ידי חובה. בדיעבד, אם לא ענית אמן, יצא ידי חובה. כל ברכה שבן אדם מברך, כל ברכה שבן אדם מברך, לכתחילה תישב. יש מצוות שזה לא רק לכתחילה, זה גם חובה. זה גם חובה. ברכות, לא מצוות. ברכה. כשאתה רוצה לצאת ידי חובה, אתה רוצה לברך, הרמב״ם, הרשב״ם, דנים, מה קורה לגבי ברכה מעין שלוש, ברכת המזון, ברכת שהכל. לכתחילה אנחנו יושבים בכל הברכות. כן? זה צורה של קביעות, צורה של גם כבוד לברכה. זה לא... תשתדל גם בן אדם שרגיל את עצמו. אתה יודע, כשאתה יושב, אתה גם לוקח את הדבר יותר ברצינות. אבל כשאתה הולך ותוך כדי אתה תופס, ברוך אתה השם מקום לכל המשל כל המדברו, זה סגולה שגם הברכה תהיה בהליכה. כמו שאתה הולך ואתה יודע, גם הפה, איפה הראש שלך ואיפה הלשון שלך, לא יודע מה בלעת, מה אכלת. אז זה סגולה באמת שבן אדם יכוון לשבת, לברך כל דבר בכוונה. אמרתי לך, יש דברים שחובה, יש דברים שלכתחילה. עכשיו, מה קורה אם המוציא לחם מן הארץ? אני רואה אותך אוכל סנדוויץ', ואני בא לברך לך המוציא לחם מן הארץ. אומר השולחן ערוך, אם למדנו שיש הבדל בין ברכת הנהנים לברכת המצוות, אני רואה אותך אוכל סנדוויץ', אוכל לאפה שווארמה, ואני אומר לך, חכם, תברך. אתה אומר לי, תברך, ואיך בשבילי, אני שומע. אני רוצה לברך המוציא לחם מן הארץ, אין לי לאפה ואין לי כלום. אני יכול לברך ואתה תאכל או לא? אי אפשר. למה? כי זה נקרא ברכות הנהנין. ברכות הנהנין, אין סיכוי שאחד יברך והשני יאכל. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אני שואל אתכם שאלה. לאכול שלוש סעודות בשבת, יש חובה או אין חובה? יש חובה. האם בשבת אני יכול לעשות כזה דבר? אני מגיע לשולחן. אני כבר אכלתי. אכלתי שלוש סעודות, הכל בסדר. אכלתי סעודה שלישית, מוקדם. גמרתי, הנה, עוד רבע שעה שקיעה. כבר גמרתי סעודה שלישית, ברכתי ברכת המזון. אני רואה אותך עכשיו בלאכול, אני לך, רבי אילן, אל תברך, בוא. בואו ואתה השם אלכה למלך העולם, מוציא לכם מן הארץ. אי אפשר, זה נהנים, אתה לא יכול. זה נהנים? אבל אתה אומר שזה חובה לאכול בשבת שלוש סעודות. אבל זה נהנים, הוא צריך לעצמו. אבל עוד פעם, שימו לב, אני שואל שאלה פשוטה. הסעודה בשבת שאני אוכל, זה חובה או רשות? חובה, אתה אומר. אם זה חובה, זה כמו ברכת המצוות. אם זה ברכת המצוות, מה הבעיה שאני אברך? אני אוציא אותך ידי חובה, אפילו שאני לא אוכל. למה? למה זה לא דומה ללולב? אבל זה חובה לאכול את הלחם. למה? אכלו היום כשבאת היום להשם. לא משנה, אפילו מצוות דרבנן. חבר'ה, אני הולך להתקיל אתכם עכשיו. שימו רגע את השאלה הזו בצד. שאל אתכם עכשיו עוד שאלה. מצה בליל פסח. יש חובה לאכול? ודאי, בערב תאכלו. מצות. כזית ראשון, אין בעיה, אני איתך. אני רוצה בכזית הראשון, אחרי שאכלתי, לברך, להוציא אותך ידי חובה. אתה לא תברך. אפשר או אי אפשר? שימו לב טוב, שימו לב טוב. יש כלל מנחה. תשמעו טוב, אתם לא תאמינו מה שאני אומר לכם, אבל זה כתוב. אמרנו שיש ברכת הנהנין ויש ברכת המצוות. ברכת הנהנין, שזה כוס שתייה, אין סיכוי שאני לא אשתה מים, ואני אברך שהכל נהיה בדברו, אתה עם הכוס תה שלך תצא ידי חובה. אין כזה דבר, לא קיים. חייב שאני אשתה אם אני רוצה להוציא אותך ידי חובה. רק שנייה, רק שנייה. מה קורה לגבי ברכת המצוות? ברכת המצוות אמרנו חופשי אפשר. למה? כי ברכת המצוות יש דין של ערבות, והיות ואתה לא קיים את המצווה, אני ערב לך לקיים את המצווה, ולכן גם אני יכול לברך בשבילך אפילו שיצאתי ידי חובה. ברכת הנהנין, כיוון שאני לא מחויב שאתה תשתה, גם אתה לא מחויב לשתות. בא לך לשתות, אז אתה צריך לברך, אבל אתה לא מחויב לשתות. כיוון שאתה לא מחויב לשתות, אני לא יכול לברך שהכל אם אין לי כוס לידי. מה קורה לגבי לחם בשבת? לחם בשבת, הרי חובה לאכול סעודה. אבל מה צעקו כאן כל הציבור היקר? אמרו, אדוני, נכון שיש חובה לאכול. אדוני, אבל המצווה לאכול לחם, אין החיוב לאכול לחם משום מצווה, החיוב הוא משום עונג.
מה ההבדל אם זה חיוב משום מצווה או משום עונג? חילוק מאוד פשוט. אם זה משום עונג, אז זה נהיה כמו ברכת הנהנים. אם אני לא אוכל, אני לא יכול להוציא אותך ידי חובה שאתה אוכל. מה הראיה שבשבת זה עונג ולא חיוב? כי השולחן ערוך אומר, השולחן ערוך אומר בסימן רשפי ח', בן אדם שהתענית בשבת עונג הוא לא רשאי שלא לאכול. אם האכילה היא שמחה בשבילך, תאכל את פדל. אבל אם אתה לא שמח במה שאתה אוכל, אתה שמח יותר להתענות, תתענה. אז כיוון שיש מצווה לאכול, אבל המצווה של אכילה בשבת היא לא משום חובה, היא משום עונג, אז זה הופך להיות כמו ברכת הנהנים. אבל בליל הסדר, שאני בא לאכול כזית ראשונה, בן אדם יגיד לך, אני רוצה להיות בתענית. מה תגיד לו? שתי סתירות וחצי. אין תענית בפסח. אדוני, תאכל מצה. חיוב לאכול כזית מצה בליל פסח, חיוב מדאורייתא. היות ושם המצה היא חיוב, והיא לא משום עונג, זה נהיה יפה מאוד כמו ברכת המצוות, שאני יכול להוציא אותו לחובה. אהבת? כל הכבוד, הוא אומר. יופי. גם כל הכבוד לך ששמעת. עכשיו, רגע, בוא נעשה סיכום. שנייה אחת מכילה. רבי משה ורבי אילן, נעשה רגע סיכום. נעשה סיכום ואז נשמע את השאלה פה. אמרנו שיש הבדל בין ברכת המצוות לברכת הנהנים. ברכת המצוות, אפילו שיצאתי ידי חובה, אני יכול להוציא. ברכת הנהנים, אם יצאתי ידי חובה, אם אני לא בא לשתות, אני לא יכול להוציא אותך ידי חובה, ברכת השתייה. שאלנו מה קורה לגבי שבת, סעודת שבת, הרי לכאורה יש עניין, יש מצווה, יש חובה לאכול לחם, אז לכאורה אני אוכל לברך המוציא לחם מן הארץ, אפילו שאתה לא אוכל, וענינו שבשבת זה לא מצווה משום חיוב, זה מצווה משום עונג, בשונה מליל הסדר, ששם המצווה היא חיוב, וזה לא עונג, ובליל הסדר הלחם הופך להיות ברכת המצוות, בליל שבת הלחם הופך להיות ברכת הנהנים. רק שנייה אחת, בכבוד. תנו לו כבוד, הוא בא מצרפת. לא תתנו לו כבוד. כן. כן. לכאורה זה גם ברכת, זה גם ברכת הנהנים. הרי מה אתה מברך? שנייה, שנייה. נכון. בסדר. אבל זה ברכת הנהנים. למה זה ברכת הנהנים? כי בעצם בן אדם שהקיא ולא נשאר לו כזית והוא מרגיש רעב, הוא לא יכול לברך ברכת המזון. לא, אני אומר, אז מכאן מוכח שזה ברכת הנהנים לכאורה. בודק לך את זה. בודק לך, יפה מאוד. לא, ברכת המצה זה חובה לברך. נכון, נכון, אבל פה זה חובה, לא, אבל פה זה חובה בגלל שנהניתי ונשאר לי משהו במעיים, כי אם לא נשאר לי משהו במעיים אני פטור, אבל במצא יש לי חובה לאכול, כיוון שיש לי חובה לאכול, יכול להיות, מה זה יכול להיות? זה ברכת המצוות, יותר משם, אני בודק את זה, אני בודק את השאלה יפה. גם בליל הסוכות יפה מאוד. מה, אתה יכול לשאול והוא ילך הבית? לא, שתהיה לי בריא, לא. מה אנחנו דנים פה? מה אנחנו דנים פה? שאני מברך על נטילת לולב, ואתה יושב על... נו. לא, אבל הוא חייב לקיים את המצווה. לא, הבנת. אני אסביר. אני רוצה עכשיו לנענע בלולב. שנייה, תקשיב עד הסוף. אני לא מברך על הלולב. אבל אני מנענע את הלולב, אני כן מנענע אותו, רק אני לא רוצה לברך, אתה רוצה לברך, להוציא אותי ידי חובה, אבל אני מברך. אם אני לא מברך, מה הדיון בכלל? אם אני לסליחה לא מקיים את המצווה, אין דיון. אתה לא יכול לברך על דבר שאני לא עושה. אתה מבין מה אני אומר? חייב שאני אקיים את המצווה, רק אני לא צריך לברך, כי אתה מוציא אותי ידי חובה. אבל אני חייב לקיים את המצווה. מה אומר? כן. טוב. טוב, זה היה בשעתו. טוב, זה היה בשעתו, זה היה בשעתו. טוב, זה היה בשעתו. רבותיי, איך? איך, איך? כן. אני לא יודע, אבל מה ששאלת זה שאלה מאוד מעניינת, אני רוצה לבדוק אותה, מה עושים באמת בחיי גוונה.
עכשיו, רבי אילן, משהו קטן לפני שאתה הולך, אנחנו רק נסגור את הקצוות. שימו לב טוב, אני קיימתי מצווה, אמרנו שבברכת המצוות, אף על פי שיצא מוציא. מה קורה? אני בא להוציא אותך ידי חובה. אבל אתה יודע לברך. אתה יודע לברך. אני יצאתי ידי חובת המצווה. בוא לדוגמה, אני חבדניק, אתה מכיר את החבדניקים, הם רצים בכל מקום, מזכים את הרבים, אשרי מאשרי חלקם. עכשיו הוא כבר עשה קידוש, הוא רץ, בא אליך, רואה אותך, אתה נמצא באיזה מקום, אומר לך רבי אילן, בוא, אני אעשה לך קידוש, מוציא יין מהמתחתו, שם בתוך הכוס, מתחיל, יואו, מה שישי ויכולה שבא עם הארץ וכל צבאם? אתה אומר לו, הלו, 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 כבר בירחת, יצאת ידי חובה. אני יכול להוציא אותך ידי חובה? אם אני כבר יצאת ידי חובה, אני רוצה להוציא אותך, אני יכול או לא? ואתה יכול. אומר השולחן ערוך, אי אפשר. כל מה שאני יכול להוציא אותך ידי חובה ברכת המצוות, זה דווקא אם אתה לא יודע לברך בעצמך. אבל אם אתה יודע לברך בעצמך, פתח פיך ויעירו דבריך. אני לא יוציא אותך ידי חובה. זה דעת מרן. רק שנייה אחת. הפרי חדש חולק על מרן. אומר הפרי חדש, אדוני, לא בא לו לברך. עזוב אותי. הכל בסדר. לא רוצה לברך, רוצה לשמוע ממנו. אומר הפרי חדש, אפשר. מרן הרב עובדיה אומר שהמנהג כסברת הפרי חדש הוא דלא, שים לב טוב, הוא דלא ככף החיים שכתב שההלכה כמרן השולחן ערוך. הכף החיים אומר, אדוני, ההלכה כשולחן ערוך. אתה כדמרן סמכינן, ספק ברכות להקל, אל תוציא ידי חובה בן אדם שיודע. לא. אלא אם כן, זה ילדים קטנים. ילדים קטנים, אתה יכול להוציא אותם ידי חובה. למה? ילד קטן, יש לך מצוות חינוך. נכון, אתה מוציא אותו ידי חובה, אבל אם אתה יכול לא להגיד את שם השם אומר כף החיים, אל תגיד שם השם, את שם השם. אבל צריך לדעת למה. לפעמים אתה נופל עם איזה ילד אחד, פלצ'ו חבל על הזמן. מה? אתה אומר לו ברוך, אומר לך ברוך. אתה. אתה אומר לו עכשיו, הגעת לשם השם, אתה אומר לו, נו, תגיד אתה. אומר לך, נו, תגיד אתה. אז זה, אין לו תקנה. אתה חייב גם להגיד שם השם. אתה מבין? אבל אם אתה יכול להינצל ולא להגיד שם השם, לא, אדו, אז הוא גם יגיד לך אדו. או תגיד לו אדו שם, הוא יגיד לך אדו שם. אתה לא יכול, הוא כמו טוקי. אז אם הוא כמו טוקי, אין דיון. אבל אם הוא יודע, אז הנה חנמי אומר כף החיים, אל תגיד את השם, את שם השם, בפיך. לא, אמרתי ללמד מותר, אבל אם אתה יכול גם לדלג על שם השם, ודאי שתדלג. אין עניין דווקא להגיד את שם השם. נכון? לא, אתה יודע ש... רגע, רק שנייה. אתה יודע שאני יכול ללמד את הילד שלי לברך, וגם את הילד של... יש לך ילד, ברוך השם, שיהיה גדול בתורה. אני יכול גם אותו ללמד לברך. למה? כי חיוב מצוות חינוך זה לא רק עליי, על הילד שלי, זה גם על הילד שלך. אני חייב, אם אני רואה את הילד שלך עושה איסור בשבת, האם אני חייב למנוע אותו? אומר השולחן ערוך, ודאי שכן, בשין מם ג', למדנו את זה בהלכות שבת. נכון? אמת, אמת, אמת. זה עוד פעם, זה חלק מה... לא, יש לנו חובה, מה שאמרנו קודם, מדין ערבות, כל אחד ערב לשני שקיים את כל המצוות. כמו שאני ערב לך לקיים את המצוות, אני גם ערב למנוע ממך שלא תעשה את העבירה. רבותיי, נתקדם עוד. אומר הרמה בשם האגור, כתב הרמה בשם האגור, יש לאכול את הפרוסה שבצע עליה, קודם שיוכל פת האחר, כדי שתהיה נאכלת לתיאבון, והוא משום חיבוב מצווה. הרמה אומר את זה, כבודו אשכנזי, נכון? אה? כבודו אשכנזי. לפי המראה לפחות. אתה נוהג את ההלכה הזו, זה הרמה כותב. לאכול קודם כל את הלחם של המוציא לחם מן הארץ, זה חיבוב מצווה. אתם יודעים, יש הרבה דברים שאנחנו עושים משום חיבוב מצווה. כמו למשל, במוצא שבת, לוקחים את היין, שם טובלים ושמים על העיניים. כל זה חיבוב מצווה, שותים יין. אין חובה לשתות יין. בליל שבת, המקדש שותה, אין חובה לשתות, חיבוב מצווה. עוד כמה דברים ראינו. יש כמה דברים שעושים אותם כדי להראות שאתה מחבב את המצווה, כן? אז גם פה יש עניין של חיבוב מצווה. השלה הקדוש אומר, להשאיר גם מעט מהפרוסה של המוציא לסוף הסעודה, לאכול מזה בסוף. המקור שלו זה מספר חסידים. בהשלה הקדוש אומר שזה גם תיקון להוצאת שכבת זרע לבטלה. אם בן אדם משאיר קצת מהלחם לבסוף, תיקון. אבל ראיתי שהפוסקים העריכו שמאריזל משמע שהפוך, אדרבה, רצוי שבן אדם יאכל את כל הלחם, ראוי שבן אדם יאכל את כל הלחם, זה התיקון, שיאכל את הכל בתחילה
ולכן אנו, אין לנו אלא דברי אריזל, לכן לאכול את כל הלחם בהתחלה. מי שרוצה גם לקיים את המאמר של השל"ה הקדוש, גם הביא אותו כמדומני הבן איש חי, אז אין לכן עמי, יאכל את הכל, יכול גם להשאיר איזו חתיכה קטנה ולאכול ממנה בסוף הסעודה. דבר נוסף אומר המשנה ברורה, אין להכיל לבהמה חיה עוף מפרוסת המוציא או מהחתיכה שנוגעת בחתיכת המוציא. למה? למה? זה לא כבוד לברכה. אני אתן לכם דוגמה והסבר. שימו לב, הנה משמיים, הדף הזה נמצא פה. דרך אגב, הבית יוסף מתיר את זה, אבל דעת המשנה ברורה לאסור. שימו לב, יש לי לחם שלם. אני חתכתי את הלחם הזה בצורה כזו. להמוציא לחם מן הארץ, הלחם היה שלם, חתכתי אותו. בסדר? זה הפרוסה שאני תופס אותה ביד, ואז אני עכשיו מתחיל לבצוע מפה, חתיכה, מטבל שלוש פעמים, שלוש כיוונים, מחלק, עוד חתיכה, מחלק, הכל בסדר, נכון? עכשיו, שימו לב, חתכתי את זה, זה נשאר לי ביד, זה נשאר לי פה, ליד היד שאני אוכל, גם זה השארתי לי פה. עכשיו, אני רוצה לקחת את הלחם הזה, יש לי תרנגול. אני רוצה לקחת ולפורר לפני התרנגול, לתת לו לאכול. או לתת לאיזה בעל חיים, או לדגים שיש לי, שאני חייב להכיל אותם, אם זה בשבת, אז מנוזיונותיו עליך דווקא. אני רוצה לתת להם מזה. אומר המשנה ברורה, אסור לתת להם מחתיכה שברכו עליה המוציא לכם מן הארץ. למה? זה לא כבוד לברכה. דעת מרן הבית יוסף להקל, גם הרב כך הביא בהלכה ברורה, שיטת כף החיים להחמיר כשיטת המשנה ברורה, ולא לתת לו לאכול. עוד דבר, לא רק מהלחם, אנחנו עכשיו דיברנו על הלחם, אבל כל מאכל שעלה על השולחן, כל דבר שנמצא בשולחן ואני רוצה לתת ממנו לבעלי חיים טמאים, אומר הרב שאסור לתת. הראשית חוכמה כתב בשער הקדושה, וגם הבית דוד בשם הזוהר הקדוש כתבו לאסור, ולא רק לכלב, חתול וכיוצא בהם, אלא הוא הדין לכל בעלי חיים ועופות הטמאים. אבל הבן איש חי כתב שכל זה קודם ברכת המזון, לאחר ברכת המזון אפשר לתת להם כאוות נפשו. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן, בכבוד כבוד הרב.